האלופים שלי בנשע. מה? בהצלחה. בהחתרה. אוהבת אתכם בנשע. ירון, אתה בא? בא לאן? להחתרה. אם תזמין אותי אני אבוא. כולם באים להחתרה, יהיה אש, הרבה בהצלחה. היי חבר'ה של אתה רואה כרמל, מה קורה, מה שלומכם? הבנתי שיש החתרה. רציתי לאחל בהצלחה. תהנו מזה, תהיו הכי טובים שאתם יכולים. וזהו, שתהיה שנה בטוחה ושקטה ורגועה, ונתראה מתישהו בהצלחה. שבט הרועי כרמל, מה המצב איתכם? שיהיה לכם המון בהצלחה בהחתרה, תנו בראש, סומך עליכם שיהיה פצצה, אל תאכזבו. בהצלחה. בהצלחה. שבט הריאה כרמל יקרים, מזל טוב לכבוד ההחתרה, הרבה הצלחה ובאהבה, שהקדוש ברוך הוא ימלא את כל משאלות לבכם לטובה. שלום לשבט הרועי כרמל, כאן יוני לוי, שיהיה לכם בהצלחה בהחתרה, שיהיה אדר נהדר ופורים שמח עם שמחה עד לב השמיים. שבט הרועי כרמל, בהצלחה בהחתרה, תראו לכולם מה זה, אתם השבט הכי טוב בארץ, מה אפשר להגיד? תפרקו אותם, תראו להם מה זה, בהצלחה, בהצלחה, אוהבים אתכם. שבט הרועי כרמל, ברכות להחתרה. אתם חבר'ה רציניים, אני בדקתי את זה, זה לא סתם עוד ברכה. תמשיכו להצליח. שבט הרועה מושב כרמל, איזו החתרה מטורפת הכנתם, בהצלחה, אוהב אתכם, יאללה תנו בראש! שבט הרועי כרמל, תהיו חזקים, תעשו לו ככה החתרה כמו שצריך, למרות השנה המוזרה הזאת, אל תפשלו, מאמינים בכם. לשבט הרועי האלופים, איזה החתרה הולכת להיות לכם, אז אני כבר מחכה לראות מי הרבן והרבנית. המון בהצלחה, אוהבת מלא. צוות הרואה, איזה אלופים אתם, איזה החתרה מהממת, הרמתם. כל הכבוד, בהצלחה, דקלה. רציתי לאחל לכם החתרה מוצלחת ושמחה ואהבה ובריאות וימים טובים יותר, אז חג שמח ואנחנו נצח, אין ברירה אחרת. ושבט הרועה אלופים, גם אני אלופה, זה אבא תור הסופרת, בהצלחה בהחתרה.